מה עושים עם ישראל עם הפתק? מה עם ישראל צריכים לעשות עכשיו שנתגלה הנס של הפתק? מה עם ישראל צריכים? העיקר צריכים לפרסם את שם רבינו שכולנו בכל מקום תלוי בו. העיקר והיסוד שהכל תלוי בו הוא נתקע לצדיק ואמס והרבינו הפירוש. אם אנחנו לא נסתכל על הרבנים ולשקר, העולם בעצמו יבחר בו את רבינו, זה מספיק. זה התיקון לכל הרבנים, לכל השקר, זה תיקון גמור. ונצא מן הגלות ונזכה לגאולה שאנחנו מקווים כל כך שנים. כן, עכשיו הוא סוף הזמן,